המשטרה היהודית, שהם היו בעצם המחתרת ועוד כמה חברים, הוציאה הוראה לבתים היהודיים להכין נשק. ואפשר היה לראות את החבר'ה, אנשים מסתובבים עם סכינים וגרזינים בחסות החשיכה. בבוקר, יושב ראש היודנראט לופטין נקרא למשטרה, ושם מודיעים לו שהגטו עומד בפני חיסול. אותו ומשפחתו ישאירו בחיים, וכל היתר יירצחו. לופטין אמר, אני לא מקבל את התנאי הזה שלכם, מה שיהיה עם כולם זה מה שיקרה גם איתי. הוא בא לגטו וסיפר מה שקרה. והגרמנים עברו מבית לבית וגירשו את היהודים החוצה. אנחנו משפחה עמדנו, אמא עם שלושה בנים ואחות, שאמא מחבקת את כולנו תחת לזרועותיה. ואז דוב לופטין נכנס לבית היודנראט, הוא הציט אותו והבניין התחיל לבעור. ואז ניתן הסימן. יצחק רוחצ'ין, מפקד המרד, יצא מתוך ההמון עם גרזן בידו, הניף אותו מעל ראשו של הקצין גסטאפו שירה, קפץ לנהר, נהרג בטבע. הרבנים שעמדו מהצד, הם התחילו לקרוא שמע ישראל, וכולם התחילו לקרוא אחריהם שמע ישראל, בקול רם ובצעקה אדירה, והתחילו לרוץ לכיוון הגדר, ושלושת המקלעים שהיו מעבר לנהר פתחו באש על כל הציבור שרץ. ואני רץ, ואני רואה בצד ימין אחי משה רוכן על גרמני ומכה אותו בגרזן. אני נותן צעקה, משה תברח. אז הוא עשה לי עם היד, תברח אתה. יותר את משפחתי לא ראיתי. במשך השנים, זה 57 או 58 שנים שאני חולם חלומות. למרות שאת אבי ראיתי בחלום, ואת אחי ראיתי, ואת אחותי, את אמא אף פעם לא ראיתי. אני לא זוכר את האמא היפה, העליזה, השמחה. והתקבעה בעיניי אותה אמא עצובה, בוכייה של אותו היום. תעלה המסוע. משמר יעבור לדום. משמר, דום.